פרסום ראשון, אסון תעופה נמנע אתמול בקו הטיסות לצפון, דקות ספורות אחרי שטיסה 717 המריאה משדה התעופה משדה דוב לכיוון ראש פינה, נפער חור בבטן המטוס. הודות בעיקר למזל, הסתיים האירוע ללא נפגעים. רן בר מאוז כתבנו עם הנושאים המבועלים וגם הכועסים, צריך לומר, הנה. כל מה שליאת יונה ושני ילדיה רצו אתמול בערב היה לחזור לביתם שבקריית שמונה בשלום. כשהם עלו על טיסה מספר 717 משדה דוב לכיוון ראש פינה, הם לא שיערו את גודל האימה שתאחוז בהם במהלך הטיסה. ממש ממש בהמראה פתאום אנחנו שומעים מין פיצוץ קטן וזרם אוויר חזק מאוד שנכנס לתוך המטוס. ואז אני קלטתי שיש ממש חור מתחת לכיסא של הילד. הייתה רוח מאוד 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 חזקה. ממש תפסנו לילד את הרגליים כדי שהוא לא ירד, כדי שהוא לא יישאב פנימה. התמונות האלה לא משאירות מקום לספק. חור של ממש נפער בבטן המטוס, ורק בנס לא היו נפגעים בנפש. ליאת וילדיה לא היו היחידים במטוס. וגם הנושאים האחרים מספרים על רגעי הפחד. תגידי, זה היה ממש חור שדרכו ראיתם את הים? כן, זה חור שבערך 30-30. לא עברה המחשבה שאולי מישהו יכול להישאב פנימה? ילד קטן, הילד ישב בדיוק על יד החור. כל הלילה לא נרדמתי, סיוטים. הגוף כל הלילה רעד, ממש ממש רעד בעצם המחשבה. שפשוט אתה רואה את הילד שלך הולך להישאב ממטוס לים. כעבור 10 דקות של טיסה לערך, ביצע הטייס פרסה והצליח להנחית את המטוס בשלום בשדה דוב. הנוסעים מצידם לא מתכוונים לעבור על המחדל הבטיחותי הזה בשתיקה. משרד התחבורה והרשויות שלו חייבות לחקור את הנושא הזה, לבדוק גם את הכשירות של חברת אייט. האם בכלל הם מסוגלים ומותר להם לסיע נוסעים ולטיס איזה ממטוסים אלה? זו רשלנות פלילית ברמה הכי גבוהה שלך להיות. נוסעים אחרים שהעדיפו לא להזדהות סיפרו כי הפחד היה הנושא השולי, עיקר כעסם הוא על כך שאף אחד מאנשי הצוות לא דרש בשלומם, ומכך שלא הוצאה להם חלופה, ונוסעי הטיסה נאלצו לנסוע צפונה במונית. זה הייתה אמורה להיות טיסת חוויה לילדים. הסתיימה בטראומה לכל החיים, בוא נגיד. זה הפחיד, זה היה מפחיד. טוב, אנחנו הצלחנו דווקא לדבר עם חברת התעופה אייט, המפעילה את הקו. מנכ"ל החברה אלי פרץ אומר לנו היום, אחד הפתחים הקטנים בתחתית המטוס אכן נפתח, לאחר הנחיתה הפתח נסגר והמטוס חזר לכשירות תוך מספר דקות. היות ששדה התעופה ראש פינה נסגר בשעות הערב, הוחלט להסיע את הנוסעים במוניות עד לבתיהם. נציגי החברה קיבלו את הנוסעים וטיפלו בהם, ובמיוחד במשפחה עם הילדים.